הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים נ"ה, נ"ו, נ"ז. יש לנו כאן בית מאמרים. מאמר אחד על קורבן פסח, ומאמר שני, קדש לכל בכור. בקורבן הפסח, אנחנו רואים עניין שדומה לברית המילה, ועל כן קושר את בית הדברים יחד. גם את קורבן הפסח וגם את קורבן המילה. לגילי. קורבן הפסח כתוב עליו שהוא חוב על הכל, על כל קהל הדת ישראל. והוא חובה על הקהל. מדוע? מכיוון שצד הכלל, צד הקהל הדת ישראל, הם אלה שצריכים לעשות את התיקון, ועיקר התיקון בפסח הוא ויתור על הפרטיות. מה מייצג את הפרטיות באדם? העורלה. היות והגבר הוא הגאוותן בין הזכר והנקבה. והגאווה הגדולה הזו שלו, שתמיד רוצה שיגידו לו כמה הוא טוב, כמה הוא נחמד, כמה הוא גדול. אז הוא זה שצריך לעשות ברית מילה. ויש קשר הדוק בין ברית המילה שלו לבין קורבן פסח. קורבן פסח בא מצד העם, וברית המילה באה מצד הזכר, מצד האדם. הוויתור מתבטא בכך שכל ערל לא יאכל בו. דהיינו, אי אפשר שערל יאכל מקורבן הפסח. מקריבים אותו בין הארבעים, כי זה זמן שהדין שורה בעולם ביודלת, וצריך לשמור אותו מאז שהלבנה מתחילה כבר להראות את גודלה אחרי 10 ימים, שהם כנגד 10 ספירות. וצריכים עוד 4 ימים, ושומרים אותו עד יודלת בין הארבעים, ואז שוחטים אותו. כאשר שוחטים את קורבן הפסח, צריכים לקחת איזוב שמראה על שפלות, ולטבול אותו בדם, ולסמן על המשקוף ובית המזוזות את בחינת הדם, את מסירות הנפש שיש לאדם על ויתור הפרטיות שלו. אמרנו כבר שבכל פעם מחדש יש את ליצן הדור, ליצן הקהל, ליצן בית הכנסת, ליצן השכונה, שתמיד צריך להצביע על כך שהפרטיות היא חשובה. הוא ערל, והרל לא יוכל בו. ולכן הרלים, אלה שמבטרים על הברית והולכים נגד הברית, הולכים נגד היחד, הולכים נגד עם ישראל, צריכים תמיד לתמוך באומות העולם, תמיד לתמוך בצדדים האחרים, תמיד מראים איך האחרים בסדר ולא אנחנו. רואים את זה בעם ישראל, רואים את זה בתוך קהילות יותר קטנות. כל פעם ליצן תורן. הם נכחדים, אבל הקהל נשאר. עם ישראל נשאר שלם, והם כל פעם נכחדים מחדש. אבל למה לא מבינים זה? אומר, כאשר בא הקדוש ברוך הוא למצרים, הוא ראה את הדם של הפסח, והקדוש ברוך הוא שמח כאשר רואה את האנשים שמסורים לברית, שמסורים ליחד. וכאשר בא המשחית ורואה, אז המשחית, לכאורה יש לו תפקיד לבוא להרוג את כל בכורי מצרים או את כל בכורי ישראל. מה הוא רוצה? מה עושה שם המשחית? שואל הזוהר הקדוש, אם הקדוש ברוך הוא בלבדו היה הורג, למה כתוב ולא ייתן המשחית שמשמע שהמשחית היה הולך ולא הקדוש ברוך הוא? הוא משיב, ודאי שהקדוש ברוך הוא היה הורג, והמשחית היה הולך למצוא עלילה על ישראל, לקטרג עליהם, כיוון שראה השבירה של העורלה בבית בחינות, גם בדם הפסח מצד הכלל, וגם בברית המילה מצד הפרט, וראה שאי אפשר להתגבר על ישראל באופן הזה. לכן, כל אחד צריך לדעת שהיציאה ממצרים, התחלת התיקון, של האדם הוא ביטול הגאווה. וברית המילה של כל יהודי הוא זה שמכניס אותו לאותה ברית.
ואם אדם לא מוכן לוותר על גאוותו, לא יכול לבוא לידי כלל. וזה לא משנה כמה הוא כישרוני. לא בודקים את האדם לפי רמת כישרונו או לפי הזיכרון שלו, אם יש לו זיכרון צילומי או אין לו זיכרון צילומי, אם הוא זוכר את הכל או לא זוכר את הכל. אלא כמה הוא יודע להשתתף עם הכלל. בזה בודקים את האדם. מצווה נוספת, למדנו עם מצווה, לאכול את הפסח על מצות ומרורים תאכלו. מדוע צריך מצות ומרורים? כדי לדעת שצריכים להעריך את המרירות שבאותה פרטיות. ואדם, אחרי שהוא מבטר על הפרטיות ובא ליחד, שוכח כמה היה רע בלבד. ועוד פעם אומר, ניתן ראש ונשוב מצרימה. לכן, כשאתה אוכל את הפסח, אתה צריך לאכול אותו עם אותה מרירות. עם מרורים, כדי שתזכור שהיה לך גם איזשהו טריגר של בריחה מאותה נפרדות. כי היא רעה לך, היא לא טובה לך. והיא תמיד מרימה ראש, כדי שכן תלך למקום הזה. יותר מזה, עד כדי כך צריך לבזות את הפרטיות, שאומר שבעצם לא תשברו בו. כדי לבזות את הפרטיות, עד כדי כך, שאת העצם של הפרטיות תזרוק ותבזה אותה, תזרוק אותה ברשות הרבים, ותיתן לכלבים לגרור אותה ממקום למקום. ותראה כמה הפרטיות הזאת היא דבר רע ולא נצרך ולא טוב. והכלבים גוררים את זה ממקום למקום. וזה ביטול, והם המצרים, אין להם ברירה. הם חייבים לקחת את זה ולטמון את זה באפר, ולהחביא את הפרטיות שלהם. ולזה צריך להגיע. עד שיוכל להתגבר ישראל ולקום ולשלוט גם על בחינת המצרים. ועל בחינת הצד של היצר. המאמר הבא, מאמר קדש לכל בכור. מצווה זו לקדש בכור בהמה. והמערה צריך בית דברים, אחד שיהיה פדוי, שהסית רחה לא יוכל לשלוט עליו. מכיוון שאדם כשיש לו עוונות וזכויות, אז הזכויות לפעמים מתגברים, ואז יצר הטוב שופטו. לפעמים העוונות מתגברים ויצר הרע שופטו. ולפעמים אלו ואלו נמצאים באדם, פעם כך ופעם כך. כשהזכויות מרובות, הרוח שובר שתי משמרות של הלילה, שהמשמרות האלה נקראים חמור נוער וכלבים צועקים. ועולה למשמרת הגימל, שהוא של השחר, שבו אדם, הוא זה ששולט. דהיינו שבאים ליחד, שאישה מספרת עם בעלה. וחוזר האדם להיות אדון על כל הבריות. כך האדם צריך להגיע למצב, שאם הוא מוותר על הפרטיות שלו, האדם שבו, היחד, נקודת הבחירה הגדולה להיות קשור להשם, היא הדבר ששולט. דבר הבא שהוא צריך, שהוא ישלוט על כל הבהמות. קודם כל שיתנער מהם, ודבר שני, שיוכל גם לשלוט עליהם. אלמלא היה צריך לשלוט עליהם, היה אפשר לשרוף את עצמו את הפסח. אל תשרוף, אלא אתה צריך בסופו של דבר שהם יעבדו אותך. שהפרטיות הזאת, אנחנו לא מבטלים אותה, אנחנו שמים אותה בצד, לא שוברים את העצם. הביזיון הגדול ביותר שלה, ששמים אותה בצד, כדי שאחר כך גם נוכל להשתמש בפרטיות הזאת למען הכלל. ואלה בית הדברים שאדם צריך. שלב ראשון להתגבר על אותה פרטיות, שלב שני, להשתמש בה כשפחה לצורך הכלל. עד כאן היום, תודה רבה.